שנלך עם את הצבא על אדום ישמעאל עם ברק אובמה, זו דימטיה מאוד מעניינת. אדום ישמעאל 51, 502, והמילוי בעצם הכתיב המלא של ברק חוסיין אובמה גם הגיע ל-502, ומראה מיד על הקשר של אדום ישמעאל, שזה הנצרות והאיסלאם, שכמובן אותו גם חוסיין ברק אובמה מגלם, שיש בו את הצד הנוצרי ואת הצד האסלאמי. כל מעניין מאוד הטבלה שנראה פה, ומה שאנחנו רואים בטבלה זה בעצם הופעה יחידה בתורה של אדום ישמעאל, וחיפשנו את הפגישה עם אובמה, הופיע פה, פגישה אחת מעשה עם אובמה, ומתבוננות בתוך הטבלה הזאת מעניינת. רואים פה את איראן, רואים פה את ארצות הברית, מעניין שאטום, דילוג מינימלי בכל התורה כולה, כן, שהנושא המרכזי, יחד עם זה שמדברים פה על אומות שקשורות לאדום וישמעאל, אז רואים שכמובן הם קשורים לעמלק, לאותו כוח שעושה לחסל את ישראל. והתבוננות נוספת פה גם מלמד משהו מפליא ביותר, מופיע פה משיח, מופיע פה 1,750 שבים, זה אבבים לעמודים, וידוע, האר"י הקדוש וגם בעל התניא ראו בזה רמז שנת 775, שזה תשע"ה, שזה רמז לזמן ראוי לגאולה. פשוט לא יאומן שזה תשע"ה, שמופיע גם בהגבלה, עם תשע"ה בהגבלה, 1,750, ומשיח. יחד עם זה גם ידוע שברק אובמה קשור לאיסלאם, שאתה אדום פה גם, והלימוד החשוב ביותר זה באמת, זה כתוב שבני יוסף, משיח בן יוסף הוא שיהיה נגד הכוח של אדום, שצריך להציל אותנו מהסכנה הזאת, וכמובן הכל בכוח התורה, כן, כאן התורה עם המשיח, רק קיום התורה, שמירת התורה, רק איש שתציל אותנו מהמצב הקשה הזה.